איזה מקום, איזה מקום, אין דברים כאלה. ממש, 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 יפני ממש, ממש המבנה היפני. איזה מקום, איזה מקום. וואו, וואו, כמה תיירים באים להצטלב. וואי, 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 אין דברים כאלה, תראה את המרובע הזה, העץ, איך הם גוזמים, איך הם שומרים. וואי, אני לא מאמינה, ממש תענוג, תענוג אמיתי, זה לא יאומן, איזה מקום, וואי, וואי, על גשר, גשר מעץ, מהמם, איזה מקום, מקום מהמם, איך העצים מטופחים, גוזמים אותם בזמן, ממש הכל נקי, יפה, מגודר, מהמם. אין דברים כאלה, ממש אין דברים, אפלה לאפלי, ממש...